השמש תזרח לאהבה. כן, אנחנו מתחילים ברגל ימין לפנים, שימו לב, שניים לפנים ושניים לאחור, משקל משקל ורדיפה בימין על שמאל. יחד, שלוש, ארבע, ו. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, אחת, שתיים, שלוש. ורגל שמאל אנחנו ממשיכים לאותו כיוון, שניים לפנים, שניים לאחור, אחת, ושתיים, ושמאל לפני ימין. אנחנו ממשיכים הלאה. עוד פעם אחת את זה מההתחלה, שלוש, ארבע, ו. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, ושוב בימין. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. הסיום הוא ברגל שמאל. אנחנו ממשיכים בפתיחה בימין, וסיכול לפני שמאל, חצי סיבוב, ופתיחה בשמאל. עוד פעם את זה, שלוש, ארבע, ו. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. סיכול בימין, ופעמיים לימין עם סיכול בשמאל לפני. עוד פעם רק את זה, שלוש, פתיחה וסיכול. שלוש, ארבע, ו. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. סיכול, פעמיים לימין. שימו לב, יש לנו עוד פתיחה לימין, ו... חצי סיבוב שמאלה. חוזר כל הקטע פעם שנייה. בוא נעשה את הפעם השנייה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, סיכול. רק פעם אחת ימינה. עכשיו, בכתף ימין, החוצה ולפנים סיכול. כן? בוא נעשה את הפעם השנייה. שלוש, ארבע, ו. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, החוצה, לפנים. מפה אנחנו עוברים לשמש, שימו לב. אחת, שתיים. שלוש, ארבע, רדיפה, שמאל, ימין. שוב, רגל שמאל לאחור, רגל ימין לאחור, שלוש, ארבע, ו. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. חצי פנייה שמאלה, אחת, שתיים, וצד תימני ושמאל, לאחור, נגיעה ברגל ימין. אצבעות ימין, שוב רגל ימין לאחור, אחורה, קדימה, אחת סגירה, אחת סגירה. שוב לאחור ברגל ימין, אחת, שתיים, ואני יוצא החוצה, שניים לפנים, שניים לאחור, החוצה, הצידה לימין ולפנים. כל החלק השני חוזר מכאן. בואו נעשה שוב את כל החלק השני, שלוש, ארבע ו... אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. אחת, שתיים, לאחור תימנית נגיעה, לאחור הצידה האחת. שוב לאחור בימין, ושב תימיים, אחת, שתיים. החוצה כתף ימין, הצידה, לפנים, אחת, שתיים, ומתחיל כל הריקוד ברגל ימין. אני אסביר רק את הסיום. הסיום, גמרנו את החלק פעמיים. הסיום הוא כמו בהתחלה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, וסגירה. זה... Thank you.